צלם. הדוד שלך צלם טוב. מה אתה אומר, אמנן? שני צלמי רחוב, זרה וצלמונה, יצאו להם הרחובה לצלם. אני, היום מה שאני עושה זה הכל אני, הכל עליי, זה הכל האגוצנטריות שלי, האינטרס שלי לעשות סרט, אתה מבין? אתם הייתם איזשהו... אני לא אומר שאני לא אוהב את הארץ, מה שאני עושה היום לדעתי זה המון אהבת הארץ, זה הערכה לאנשים. נכון. זה הערכה לאנשים שעשו, אני יכולתי הרי לעשות סרטי פורנוגרפיה. לא, לא, זה בסדר. אבל עדיין, בתוך ליבי, אני שואל, אם לא יותר נכון, שאני אלך לעבוד במטע, עוד פעם. שאני אחזור למטע, כמו שאתה חזרת למטע. אני לא חושב. מה שאתה יכול להוסיף למטע, לעומת זה, צילום, זהו. אז אין מה לשאול. צלמונה, עלו על משתבם וחלמו תמונה, ובחלומם זז מן... אתה מבין את החיים, אתה מבין את עובדות החיים, אתה יודע מה זה שוכבות פה מתנדבות ערומות על הדשא פה, אתה מבין את עובדות החיים, היו רחצות ליליות בעירום, לא תורה, לא מציא, לא פיליפ, לא אמנו, לא כלום. אני לא צלם מקצועי, אני מצלם את מה שאני רואה ומתעד את מה שמספרים לי. אני משתדל להיות איפה שהדברים קורים ולא רק לצלם, אלא גם להקשיב. ובאמת שדרושה הקשבה כדי להבין את הדינמיקה העדינה של החיים כאן. בדצמבר 2013, במפגש של חברת הנוער שקמים, למדתי שמתקיימת מערכת יחסים אמביוולנטית עם דגניה, ולא רק לנו שנולדנו פה. התקופה הזאת הייתה עבורנו אחת התקופות הנפלאות, אם לא התקופה הכי נפלאה שבחיים. אני יכול להעיד ממקור ראשון שאלה היו ימים מופלאים מבחינתי. עם כל המאמורות שהיו בדרך, כל יום ויום מבחינתי היה יום מצוין. בחברה מאוד אינטימית ויצרנית, שבה חוטבים עצים, די ברור שמתופפים גם המון שבבים. ולכל שבב יש מטען שהוא סוחב איתו. שמי שלמה אלמגור, הייתי בחברת שקמים בין השנים 1974-78. אני חושב שזה אחת התקופות היותר יפות ונעימות בחיי. הייתה לנו חוויית נעורים מדהימה. קיבלנו כאן, וזה הבנתי רק בשלב הרבה מתקדם בחיים, קיבלנו המון כלים שעזרו לי באופן אישי במקומות אחרים בעולם. את מוסר העבודה, את המשמעת, את הציות. נכון שהרבה חברים אמרו כאן שהם נעים, זה לא היה כל כך נעים, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה בראייה כאנשים בוגרים, לתפוס כ-40 צעירים בגיל ה-16 שההורמונים רצים, כמו עכברים מורעלים בשדה, זה הייתה משימה לא כל כך... משימה לא כל כך קלה. עם כל המסדרים שהיו לנו, אם זה היה ביום שישי בערב, ארוחת ערב, אחר כך המפגש הקצר, יום שבת עם עונג שבת, האספות שהיו לנו, זאת אומרת, היה לנו באיזשהו מקום מסדר כל כמה שעות, מין אווירה של אנחנו, אני בשליטה עליכם, וזה בסדר שלא תתחרקו עם האזור הזה. יכולתי למקם את המצלמה מול רבים שעברו פה. כל אחד מהם יפרוק מהלב ויספר על רגעים טובים שחווה. זה טוב, אנחנו מגיעים, לוקחים אותנו לחדר אוכל, מסתכלים, רואה את כל השפע, כמויות, מה זה, כמה שרוצים פה, רוצים, כזים, אז טוב, אחרי שנגמרו העניינים וזה, ונעים קיבל אותי, אז אני עומד להיפרד מאבא שלי, אבא שלי צריך כזה לחיכה פה לאוטובוס, לנסוע, זה אחד מהדברים, כאילו מילא את מצוות האמא שלי לוודא שאני באמת, זה, אומר לי, תשמע, תדע דבר אחד, תמיד יש לך מקום בבית. אמרתי לו, אבא, עם אוכל שיש פה, אני לא זז מפה. אבל גם נשמע על רגעים פחות מוצלחים ביחסים עם הקיבוץ. אני רוצה עכשיו תספרו על היחסים עם בנות, בני המשק. אבא שלה התנגד. אני לא זוכרת את זה, את האמת, אני לא זוכרת. אילך, מה את מספרת על חנניה? אמרנו שאני לא מתכוון. למה לא? למה לא? הוא ישב איתנו בשולחן. אתה רוצה שאני אפתח יחסים?
כן, אם היה, אז ספרי. אני הייתי מאוהבת ביוחאי קופר. פשוט מאוהבת בו. ואז אמרתי, איך אני אגש ליוחאי קופר? מאיפה, מה, מי? החלטתי, אני הולכת סביב סביב. הלכתי לאימא שלו, יצרנו קשר. הייתי באה, דרך האימא. הייתי באה, הוא היה מנגן על כינור, ואני כל הזמן הייתי מסתכלת על האצבעות שלו, ואמרתי לו, יו, רק... וואו, איזה אצבעות וזה, והייתי זה. אחר כך, טוב, לא הלך לי דרך אמא שלו, אמרתי, אני אכנס דרך האבא שלו, אז ביקשתי... אם לא מהילד עם אבא. ביקשתי לעבוד בארכיון, כי הוא עבד בארכיון. וזה, ובאתי לנעים, אמרתי לו, תשמע, נעים, מסקרן אותי, מה היה בית גניה, איך היה בית גניה, ורצה לעבוד בארכיון. זה לא סיפרתי לך, מה, הייתי רואה את זה, יוחי קופר ויונתן, הטייס. יונתן קמחה, הם היו תמיד ביחד. ואני תמיד הייתי מחזרת, אושרית הייתה אחרי יונתן, אושרית הייתה אחרי יונתן ואני אחרי קופר. בקיצר, לא הלך לי, ואז יום אחד הוא בא הביתה, ואני בשיחה עם אמא שלו, בכדי לחכות לו. הוא נכנס הביתה, אז אמרתי לו, יוחי, את אכפת לך שנצא לסיבוב? ככה אמרתי לו, כי כבר נמאס לי, אבא שלו, אמא שלו, הוא לא הולך לי. לא אמר לך לא, ונגמר הסיפור. לא, הוא, העדינות שלו, והזה, אז הוא אמר לי, לא, אני אלך לשיעור נגינה. אמרתי, אם ככה, אמרתי, אפשר להצטרף? אז הוא הסתכל עליי ככה בביישנות שלו, ב... אהבתי את העדינות שלו, הוא גדול, אבל... היום הווטרינר, לא הלך לי. סלוש מתי. רגע, אני מאחלת לך שתברח מהקיבוץ הזה ושבחיים לא תחזור. כי הקיבוץ הזה הוא מוות. קיבוץ של אנשים רעים. אתה חייב לתת את האמת. תברח מכאן. לא אני הוא זה שמביים פה את הדרמות, ואני גם לא חושב שהאדמה כאן משוגעת. אני רק מחפש את הסיפורים הטובים ואת התמונות, ואני יודע שיש פה מכרה של אגדות שעוד צריכות להיחשף. בעולם שהופך להיות יותר ויותר חם, אלים ומופרע, עדיף להתנהל ככה, באשליה של אופטימיות פרדיננדית. לרבוץ בנחת, להריח את השרוף ולהתעלם מהשחור שמסביב. תראה, היא עצובה, אתה רואה שהיא עצובה? הוא בדיוק בשבילי, אני צריך את הסיפור של פרדיננד והוא נותן לי את ה... אתה עצוב, פארי? בדיוק, פרדיננד. הוא פרדיננד, זהו. ובאמת שיש סיבה להיות עצובים. האלימות שוברת שיאים ומתקרבת גם אלינו. היא כבר ממש מחוץ לשער הקיבוץ. אחד מהשדות יעקב, מהתחנת דלק שם, ואחד ממלחמית. 812, כנרת בדרך לשם, אגב. כנרת 812, אנחנו מול האירוע, אכן מחבש שופכים מים. שלוש שנים נשרפו להם כל הכלים. של מי זה, אתה יודע? חברת גד. גד? גד. יפה מאוד, יפה. האירועים האלו יותר ממרמזים לנו על השינוי שחל במיצוב שלנו, הקיבוצים, במדינה הזאת. קל לשכוח את הדברים הטובים שעשינו. התחושה היא שלא רחוק היום שבו נצטרך לשכב שוב פעם על הגדרות כדי להגן עד גניה ב' כמו שעשו זאת אבותינו לפנינו ב-48 ואף מוקדם יותר. רק שהפעם האויבים לא יגיעו אלינו מעבר לגבול של סוריה וירדן. פעילי המאבק אומרים בעצם, קיבוץ ניר דוד השתלט על פתחו של גן עדן.
אבל בניר דוד, שפעם קראו לו תל עמל, זוכרים סיפור אחר. פעם היה לקיבוץ הזה מקום של כבוד בתולדות הארץ. יישוב חומה ומגדל הראשון. הם היו מוכנים להרוג אותנו. אני אומר לך, אם הם היו שמחים אם היינו מתים, דברים כל כך חיים. נאצים, פושעים, גנבים, ניכנס ונאנוס אתכם. האנשים האלה הם שונאים אותנו. של הסבל! מה אתם עושים את הבדלים אנושיים לפה? כן, תמשיך. אני מסתובב בתקופה לא קצרה עם הרגשות הפסימיים, ובכל זאת מנסה להישאר אופטימי. תמשיך, למה הפסקת? פנים של ניצולי שואה שמתנהגים כמו... טוב חבר'ה, תשמעו, הקיבוצים ישבו טוב במדינה, אתם צריכים ללמוד את ההיסטוריה של ארץ ישראל. החומרים שצילמתי אז, במפגש השקמים, שכבו רדומים בקונן שבכספת כמעט עשור. בצירוף מקרים רלוונטי, גיליתי את האוצר הנשכח, שכמו רק ביקש להתפרץ החוצה. וזאת הייתה הזדמנות טובה להגיד לאנשי המקום, תודה רבה על התקופה שהיינו פה. קיבלנו פה המון. היו כל מיני סיפורים, יש כל מיני אנשים שמסתובבים כל מיני רגשות כאלה ואחרים, אבל השורה התחתונה, אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שאנשים, אנשי המקום, הכניסו אותנו לבית שלהם בעצם, ונתנו לנו מהשפע שיש בו, מכל הבחינות. בואו שריינו, שריינו את הקיבוצים, כל מפלגות המערך. אני זוכרת שפעם אשכנזיה אמרה לי, אתם פרנקים. אז מה? אנחנו בוזבוזים, מה קרה? היא אמרה, אתם המרוקאים יושבים עם צלחת כזאת גדולה, כמו, היא עשתה אותנו בדואים, אתם אוכלים בצלחת. אבל אתה גוסקוס פלצ'וק. חברי המשק, הרגשו שהם דווקא די אוהבים אותנו וזה, אבל מה? עזוב את הילדים שלנו, היה בזה משהו כזה. סבבה, על הכיפה, כי אנחנו מוכנים, הילדים שלנו מחוץ לתקופה. תקשיב, נשיאה ראשונה. בחג שני של פסח, עשינו את טיול אשתי ואני, נכנסנו קצת לקיבוץ, הבנו שאפשר להיכנס לחדר אוכל בתשלום, ואמרנו על הכיפה, אז בואו ניכנס, שאלנו, וזה אמרו, כן, בבקשה, תשאלה, תיכנס. אז באמת נכנסנו, ודיברנו כזה, מי שזיהתה, או שיושב זיהתה, או שאת אשתי הייתה גם חברת נוער. והייתי בראה והתחלנו כזה לעלות, והיא גלילה נדפה, והיא אמרה, או, כן, שרשור ניקים. ואני כמעט, אני אומר לך, בחדר אוכל, היא אמרה. וכאילו, זה לא... לא, לא נפלתי, כי זה לא כל כך הפריע לי שהיא אמרה את זה. אבל זאת הייתה המילה השגורה, וכמו שאנשים יכולים להגיד שאני אוהב את השרשור ניקים, דוגמה, דבר כזה. כי זה השם שהחליטו לדחוף לנו. לילך טרומן, תראי איך העולם הוא גלגל. תקשיבי טוב מאוד. היא פעם אמרה לי בדגניה, היא כל הזמן, באקשנים היא הייתה מצטרפת, היא והילה בונדי כל הזמן, לבריכות בלילה, לזכיות הליליות, היא תמיד הייתה. ביום אחד היא אמרה לי, אתם ילדים של חברת נוער, אתם ילדים שבאים מבתי מצוקה. תקשיב, אני נעלה את היום, אני זוכרת. האמת היא שיש בזה משהו. תקשיב, אני אומרת, תראה איך החיים, לאן הם מובילים אותנו. אני בגיל 38 ניהלתי חנות רהיטים בשדרות של המשפחה שלי. וזה היה באמת חנות מאוד מפוארת, זה גלריה, זה לא דברים סטנדרטיים רגילים. מי באים אליי? הקיבוצניקים מסביב לסדרות. כשאני הייתי ילדה, אני הייתי בגלל... לא, זה לא מצחיק בכלל. אבל דחפת להם מחיר. לא, לא, גם דחפתי להם מחיר. אני אומרת שבגיל 38, כשהייתי בעלת חנות, פתאום המצב של המשקים בארץ מתערער. כל הכוח שהיה לקיבוצים ירד. פתאום אתה רואה את הקיבוצניקים מסביב לסדרות שהיו באים. מנופחים עם אגו, אגו. מכונסים בתוך עצמם, למה כל קיבוץ בפני פשיטת רגל? אני אמרתי, זה הגלגל בעולם. ואכן, משבר הקיבוצים הגיע אחרי שחברת שקמים כבר לא הייתה בדגניה ב' יותר. אבל קדם לו משבר אחר, עצום בגודלו, שטלטל את הארץ כולה, וגם עלינו, הוא לא פסח. לא יודע לאן מוליכים הרחובות, רק זה שאלייך הולך, הוא יקרא לי, תראי
נייבר, ספר לי עכשיו אוף פוד ותן לי משהו שאנחנו לא יודעים. תחבר אותו, ראש ריק. תן לי לטנק, תגיד לי, ספר לי משהו, הרי כתבת פה ספר. איך אנחנו סורטים, מה אנחנו משאירים, זה חשוב, זה לא חשוב. היה חשוב לספר את הסיפור הזה של הטנק, לא היה חשוב לספר אותו. כן חשוב לי לעשות עוד סרט, לא חשוב לי לעשות עוד סרט. זה מאוד משמעותי, אם יהיה או לא יהיה, עוד ספר בא לעולם, פחות ספר בא לעולם, אתה מבין? איפה אנחנו, איפה זה תופס אותנו כל השאלות הפילוסופיות האלה בקטנה? הנייבר, הלא הוא הסופר אסף ענברי, השכן שלי במשך עשור, נרתם לעתים לעזרתי. היה בינינו מעין ברטר. אני מחליף לו את בלוני הגז הריקים, והוא בתמורה עוזר לי לסדר את הראש ולחדד רעיונות. אתה מבין? אני כל הזמן מתלבט. אתה יודע מה אני אספר לך? דווקא אתה שואל על מאז שהספר יצא, דווקא... אני חושב שאני יכול לספר לך על איך הספר התחיל, דווקא. אתה רוצה? אני ססתי במשך הרבה שנים עם לכתוב את הסיפור של הטנק, התחלתי לאסוף חומרים כבר ב-1990, תכף אחרי שהשתחררתי מהצבא. אמנם גדלתי על סיפור הטנק כמו כל ילד אחר מהעמק וכמו אולי רוב הילדים הישראלים במשך עשרות שנים, אבל זה עדיין לא היה חיבור מספיק שורשי, מספיק אישי, כדי שאני אבין למה אני כותב את הספר הזה. ואני בא לכפר סבא, אל דירה באיזה מגדל דירות, ומקבל את פניי אלמן, טרי, והוא מדבר איתי 3 שעות על אשתו, מבזבז לי את הזמן בעצם. ואז, בעודנו ממתינים למעלית, בחדר המדרגות, שאלתי אותו, רק בשביל לשבור את השתיקה המביכה, שאלתי אותו, אם הוא זוכר מה אח שלו עשה במילואים האחרונים שלו. אז הוא אמר לי, דווקא אני זוכר, זה היה שירות מאוד מוזר ומורבידי, שיבצו אותו לעבוד במחסן שבו חילקו להורים שקולים את תיקי החפצים האישיים של הבנים שלהם שנפלו זה עתה במלחמת יום הכיפורים. הודיתי לו, לחצתי לו את היד, המעלית נפתחה מאחוריי, וכשהיא נסגרה, כשאני יורד בבניין הזה בכפר סבא, זה הרגע שבו נולד הספר. כי פתאום הבנתי גם מה הסיפור, והבנתי איך הסיפור הזה נוגע בי. הבנתי שהסיפור הזה הוא על כל הביוגרפיה המשותפת של הישראלים הראשונים, התשחניקים, שמסתרעת בין שתי המלחמות הכי גדולות והכי משמעותיות שהיו פה, מלחמת העצמאות ומלחמת יום הכיפורים. אני זוכר את מלחמת יום הכיפורים כזיכרון המשמעותי הראשון בחיי. כשאני עומד עם ההורים שלי ליד הגדר של אפיקים ורואה את השיירות של הטנקים שעולות לרמת הגולן, ואני רואה חברים ושכנים של ההורים שלי רצים לכביש לתפוס טרמפים למלחמה ברמה או בסיני, שלא כולם חזרו ממנה. אחד מהם היה אבא של החבר הכי טוב שלי. אם לא היה הרגע הזה בחדר המדרגות בכפר סבא, אני הייתי או מוותר על הספר או מחכה איתו עד עכשיו כדי להבין את הרציונל האישי שמצדיק בעיניי כתיבה של רומן, להבדיל מכתיבה של מחקר. אני אמכור לך משחק מילים יפהפה ששמעתי בעניין הזה, שכאילו בעצם בכל סיפור אתה צריך לענות על 3 שאלות. מה בו? כן. מה לי בו, ומה לי בו. אוקיי. אה? מה בו, מה לי בו, ומה לי בו. כן. כן. המצב בדגניה ב' היה תקוע בערך כמו הטנק החלוד שמאז 48 לא שינה פוזיציה ולא זז מילימטר.
יש כאלה שקוראים לזה השינוי. האמת זה מודל דגן יבט, וזה צופה פני עתיד, וחשוב לי לומר שהשינוי לא היה או אינו מטרה. אבל האישור של אותו שינוי היה למעשה תנאי להמשך הקיום, להמשך הצמיחה והפיתוח של דגן יבט לדורות, שזאת המטרה. את העבר הוא ענק, ובדגן יבט הוא מעל ומעבר, וכרגע פנינו לעתיד. ואם לחזור לטיפ שקיבלתי מאסף, אז לי מאוד ברור. מה לי בו, או מה לי פה. הבית היחיד שלי זה פה, בדגן יבט. עם השנים, יחסיי האמיוולנטיים עם המקום הזה התמתנו. השינויים שקרו כאן הקלו עליי עם התחושות היותר קשות שנצרבו בעבר. ההפרטה שהייתי ממתנגדיה עשתה לי טוב. נעלמו גם מחיי כל מיני הצקות שהפריעו. כיום, אני פחות מעורב בניהול, אך מאוד ממוקד בענייניי המקצועיים. אבל לא כולם התמודדו עם השינויים באותו האופן. אל תציק לו, אל תציק לו. קיבוץ זה אורגן חברתי שבו אם יש חבר אחד אומלל, כל הקהילה סובלת. היא סובלת מצפונית, היא סובלת מוסרית והיא פחות מאושרת. אז תזהו את האנשים שהמודלים שלהם החלטתם היטיבו איתם פחות ותשפרו את זה. אני לצערי, כל ההצבעות האחרונות הייתי נגד. כולם נגד. וזה כאב לי הלב שאני נגד. מכת המוות, ואני לא חוזר בי מההגדרה הזאת, היה השינוי האחרון. כי כל החלטה של קיבוץ היא איזה סוג של ממוצע. ובכל ממוצע כזה יש כאלה שמאוד מרוצים ויש כאלה שפחות מרוצים. אני לא מרגיש את גן הזה כבר שלי. לא מרגיש את זה, כן? לא מרגיש את זה שלי. למה אני לא מרגיש שזה לא שלי? אז איש, סתכל, אני אמרתי יום לחווה, קראתי את מה שקיבלנו חוברות, צריכים עורך דין. צריך כל אחד להבין מה רוצים פה. בלי עורך דין אתה לא מסתדר עכשיו. חשוב שתדעו מה היו הדברים שהנחו אותנו, בלשוננו הקווים המנחים, זה שדגן יבט תמשיך להיות קיבוץ שבו חיה קהילה שיתופית ודמוקרטית, בה מתקיים ונשמר שוויון ערך האדם, יחד עם מתן חופש ואחריות לחברים בנושא פרנסה וצריכה. כל אלה זה החלטות אספה טרם. מאותו יום בשבילי, למעשה נחתם פרק. השגתי גם את המסקנות האישיות שלי. הפסקתי ללכת לאספה, שהייתי מבעיה הקבועים, הפסקתי את חברותי בוועדות, והתכנסתי בביתי ובעצמי ובמשפחתי, וזה גם אולי, אני חושב היום, אולי אחד הדברים שגרמו לירידה הקוגניטיבית שלי, בנוסף להשפעות הגיל הבלתי חביבות. אני עצמי מעדיף לעמוד מאחורי המצלמות או לדגור בחדר העריכה ופחות לשבת באספות ובוועדות שלתחושתי גוזלות זמן יקר מיצירה פרודוקטיבית. מקיבוציק טיפוסי שהיה מעורב בכל הקלחות הצטמצמתי למה שבאמת נכון לי. השארתי הרבה עניינים מאחור והמשכתי הלאה ומבלי להביט בזעם אלא בהרבה הקלה דווקא. אני מודה שגם מתקיימת בי התחושה שאני כבר לא מצליח לעקוב באמת אחרי מה שקורה בקיבוץ, אבל אני גם לא מתאמץ לעשות משהו בנידון. כשנספרו הקולות וההפרטה עברה באופן סופי וברוב הדרוש, אז אבא, שנשא כל העת את דגל הרזיסטנס, שמט את הקול וננעל בבועה. האם הקול היה קשור לתוצאות אותה הצבעה האחרונה, בחורף 2018, שבה קיבל הקיבוץ השיתופי את השחמט הסופי? את זה אני לא יודע לומר בוודאות. ברשותכם, אני אתן לכם, שימו איזה לידכם, שי קטן, הספר של אחד החברים החדשים שלנו, אסף אינברי, הטנק כמובן, ביחד עם שוקולד מגליטה, שגם היא בחצרנו. תראו, מה שהוציא את התנועה הקיבוצית מהמשבר,
הקטטוני שהיא הייתה מצויה בו, שני שליש מקיבוצי התנועה הקיבוצית, לא יכלו לעמוד בהתחייבויות שלהם. ומה ששינה את המצב זה שני מהלכים משלימים. הראשון, הענק החשוב שבלעדיו שום גאונות ניהולית ושום אידיאולוגיה לא הייתה מספיקה, היה הסדר הקיבוצי. אז ההסדר היה תנאי הכרחי אך לא מספיק. התנאי המספיק הוא שינוי אורחות החיים. כי מהיום שבו אתה מטיל את, על החברים את האחריות הפורמלית להתפרנסותם, אתה מקטין מאוד את הסיכון הקולקטיבי ומפזר אותו מאוד. הרגשת עצמנו שאנחנו באיזשהו מקום, הייתי אומר אפילו גם מורמים מעם, וגם חלוץ הולך לפני המחנה. אינני יודע אם הסתכלו עלינו ככה, אבל ככה אנחנו הרגשנו, והרגשנו גאווה רבה ביותנו חברי קיבוץ. הרגשנו שישנו זכויות, שהתנועה הקיבוצית תרמה רבות להקמת המדינה, לביסוסה, וראינו בזה גאווה עצומה. תקשיבו, אני רוצה כאן באמת לדבר על משהו שלקיבוצים היה המון כוח, סליחה. אני כיוצאת עיירת פיתוח, אני יכולה להגיד לכם שלקיבוצים היה כוח והיה המון כסף. כאן דור שלם שהיו אנשים שהיו שכירים בקיבוצים וסחבו את העניין הזה ואת הכעס ואת הבושה הזאת, סחבו אותו לאורך שנים, ולימים, בגלל קריאתו של בגין, הפכו למעשה שונאים שלנו. כלומר, אנשים שפרנסנו אותם לא ראו את זה בזה שנתן להם פרנסה, אלא ראו בזה נוגסים ומעבידים, ולכן קמו עלינו. הם עדיין לא למדו מה משמל הדגל האדום בתקופתנו, שדגלו של הקומנציזם, ואת הדגל הזה אמש הניפו אלה שהובאו מכל קצות הארץ באוטובוסים ומשאיות של הקיבוצים. מה חשבו אבל בבית על העניין הזה שאתם בקיבוץ? זאת אומרת, שלחו אתכם בלב חפץ? לא, האמת היא, לא יודע אם אותי לפחות. הקונוטציה בזמנו אצל עדות המזרח של קיבוץ זה אכילת חזיר. אז נראה לך שהורים ממוצא ממזרחי שולחים בלב נקי את הילדים שלהם לקיבוץ? הנערים והנערות האלה לא זכו להתקבל למערכות החינוך של הקיבוץ. הייתה להם מערכת חינוך מבודדת, נחותה לטעמי. זאת אומרת, הם קיבלו פחות. היה שלב גם שאני לימדתי אותם חלק מחברות הנוער. הם לא קיבלו הזדמנות שווה, ולדעתי בני הקיבוץ הסתכלו עליהם מלמעלה למטה. היינו מתקשרים עם הבני משק בצורה כזאת, היינו יושבים בחדר אוכל, אמנם אנחנו, והבני משק היה שולחן לפנינו. ככה היינו מתקשרים. יחד עם זה, גם לא ממש ידעו מה לעשות עם אותם שנים נוספות במערכת החינוך. התוצאה הייתה שאנחנו קיבלנו אמנם מסגרת מאוד רופפת, מאוד נהננו, ובשנים החשובות ביותר בחיים פשוט הכניס אותנו לגן עדן. זה נכון שלא למדנו, אבל סופו של דבר יצא לנו מפה ממש שנים מאושרות. כמו שאמר, עיצבו לנו את החיים. רגעים כל כך מתוקים שאמרתי כמה פעמים לילדים שלי, לא חושב שאתם תזכו לעבור את מה שאני אמרתי בילדות, בגיל הנאורים שלי, כי אתם בסיטואציה אחרת לגמרי. חבל, וגם במפגשים שהיה לנו, אמרתי להם, שאני הולך להיפגש עם חברים מהילדות, אני לא חושב שתגיעו לגיל שאני הגעתי, ונפגשים עם החבר'ה, חבל לי על זה שאתם לא תרגישו את מה שאני מרגיש. זה באמת הרבה תודה לדגניה, זה שמורה פינה חמה מאוד מאוד, שמורה בלב לדגניה, אין לכם מושג
כמה פעמים, אני מהיר, הייתי מהיר את הילדים שלי, את הבנות שלי. בוקר טוב ילדים, קומו קומו. אני אומר במילים האלה. הקיבוצים לא באותה רמה, לא באותה איכות. לא, אין את מה שהיה. אני מצפה, פעם היה הרבה תרבות בחדר אוכל עם שירים ביחד, את האווירה של ארוחת ערב ביחד. לא יודעת, אין את האווירה שהייתה פעם. היום את כל אחד יש לו את הטלוויזיה בתוך הבית, את הטלפון בתוך הבית. אין את הערכים המחברים כמו שהיה פעם. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. אז אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, ואני לא כל כך בטוח שזה נכון. הקיבוץ של פעם היה הרבה יותר דחוס, מאושן, לוחץ וגם שופט. האנשים היו פה חלק מאיזו הצגה ציונית גדולה ומתמשכת, אבל לא תמיד ההצגה הייתה טובה. אחרי שעבר השינוי בדגניה, ניתח לי חבר ראות את המצב כך. היום אני סוף סוף יודע שבחרתי באמת. הגעתי הנה עם הוריי כנער, כך אמר לי, לקיבוץ שיתופי. אף אחד לא שאל אז לדעתי. אבל עכשיו, בהצבעה לשינוי, ניתנה לי שוב ההזדמנות לבחור בכך שאני רוצה להמשיך לחיות פה, בדגניה המשתנה, אבל מתוך החלטה בוגרת, החלטה שהיא שלי. פעם היה כאן חלום נהדר. אני הצלם. הצלם. אני אשלם את הבעיה, איך הוא מעסיק אותו. לא יכולתי שלא להסכים איתו, שזאת בהחלט נקודה מעניינת של השקפה. איזה תובנות מאוד חשובות, רק שתדע. אבא. כן, להמשיך? אני מעדכן אותך פה. אז לא הרגשנו שהעבודה הייתה קשה. עכשיו שאני רואה את זה, את ה-40 חום ועבדנו, ולא חשבנו שזו עבודה קשה. קיבלנו את זה כנתון קבוע. אתה חושב שככה אפשר לראיין אותך? שאתה אומר לי, אז לא חשבתם שהעבודה... איך היו מובילים את הפרי? מה? איך הייתם מובילים את הפרי? את המובילים את הפרי על עגלות. עם פרידות? על עגלות, עם פרידות. והייתה עבודה לא קלה בלוביל את הפרי. אז בקיבוץ, מי שהיה איש עבודה, זה היה התואר העיקרי. למשל, אחד התארים המבזים היו בטלן. כשאמרו לי שהוא בטלן, אמרו שהוא לא תורם כפי יכולתו וכפי שמן הראוי. גם אני, כשהייתי נער בבית ירח ושלחו אותנו ארבע פעמים בשבוע לעבוד, עבדתי ברפת וגללתי את גללי הזבל מתחת רגלי הפרבר. שושנה אף דאגה שאני גם אעשה את זה נקי. כמו כולנו, המציאות מתחיל. אגב, הזבל זה העובדה הביולוגית המשותפת ביותר לכל בני אדם. כולנו נושמים, כולנו אוכלים, וכולנו מחרבנים. למרות שאני באה מבית של אבא סוחר, וחרות שלימד אותי מה זה משמעת ומוסר עבודה, כן, יש לי מוסר עבודה, גם קיבלתי מהבית, גם חיזק אותי בדגניה, וגם לבן שלי אני מעבירה ומנחילה לו את המורשת הזאת. כן, אנחנו קיבלנו כאן דברים יפים. אם אתה זוכר עידן בבית ירח, אז היה יום עבודה. ואני מאוד נכנסתי לקטע של אגדה, של שמוליק, של אבא, של נועם קלי. בשבילי יום העבודה נהפך כבר לשבוע עבודה. והיה יום לימודים ושבוע עבודה. עכשיו, מה שקרה בקטע הזה של היום עבודה, נופל עליך מין תורנות כזאת ששליש מהשנה אתה צריך לתת יום עבודה בבית ירח.
עכשיו, מה פתאום שאני, שאני יודע לקצור ולעשות רוורסים בג'ון דיר עם הקבינה, עם המסגן, וילך ויעבוד עם המערביה וזה, ויעסוף ענפים יבשים בזמן שצריך לקצור את האספסת ולגובב ביום עבודה שלי. זה היה הסדר העדיפויות שלי. דגניה היא לפני הכל, לפני הבית ירח המחורבן הזה. לא מספיק שלא למדתי שם, גם הייתי צריך לבזבז יום עבודה שם. שליש שלם, לא נתתי את הימי העבודה שלי, והייתי גאה בזה. מה לעשות שצריך לפתוח את השנה? לא נותנים לי לפתוח את השנה. קוראים לי להורים, וסמדר סיני המחנכת אומרת, הילד לא נתן פה את הימי העבודה שלו, אז הוא צריך להחזיר את הימי העבודה. טוב, רוח המנהלת חשבונות, נבות הוא מדריך הקלעי, ורני הוא צריך לחזור לבית ספר. מה עושים? אבא, אמא והבן באים ביחד לבית ירח, הולכים למערבי, לוקחים ממנו קבלנויות, ועושים בשלושה ימים מה שצריך לעשות בשליש. המחנכת אומרת, מה פתאום? הוא צריך לתת הימי עבודה, לא ההורים. זה ה-200% חינוך. היית צריך לראות אותו על המקצרת דשא הזאת של מערבי ורוחה עם מגרפה, ואני קובר את הראש שלי, לא יודע מה קורה, מזל שזה היה חופש. אני רוצה ללכת להמשיך לעבוד. אני משחרר אותך. טוב, תודה לך, חמוד. שינויי מזג האוויר הביאו אותי לחשוב שמלבדם אני עצוב גם בגללך. ליד הבית שהיה ביתי ועל אף שהתנגדתי למהלך השינוי, אני שמח שהוא קרה. זה החזיר לדגני את השקט ואת השלום שנעדרו מהמדרכות שלנו בגלל חילוקי הדעות שבין שני המחנות. הדברים הגיעו עד כדי מצב קיצון שחברים לא ישבו אחד ליד השני בחדר האוכל אם זיהו בשולחן מישהו מהפלג הלא נכון. אני חושב שאבא עלה על בריקדות והקדיש את העשור האחרון למאבק חסר סיכוי. אני 180 מעלות הפוך ממנו. אין לי שום צורך במאבקים. את מעט כוחותיי אני שומר ליצירה, למשפחה ולחבריי הטובים, ובטח שלא לאידיאולוגיות שלפעמים נהיות גם מסוכנות. אני שום מסוס, כל מי שדגניה בית יקרה לו, רק דבר אחד צריך להצביע. עצוב לי שאבא לא הביא לידי ביטוי את יכולותיו הרבות. הוא בחר להילחם בעקשנות, בניסיון נואש לחסום גל ענק שהיה חזק ממנו. אילו רק היה מתעל את אותה אנרגיה מבוזבזת ליצירה כלשהי. אני ראיתי וכאבתי, אבל גם הערכתי את הדבקות באמונה ובמשימה. בשבילו זה היה קרב אחרון להצלת הקיבוץ שבו הוא האמין. וכשהכל נגמר, הוא פרש בשתיקה רועמת והמושכות עברו לידיה של אמא. כל מה שהיה כלוא באישה הקטנה הזאת התפרץ החוצה לאור אחרי שנים שבהן שמרה על סוג של נוכחות מינורית תחת צילו הגדול. היא נהייתה לכוח המוביל, ואילו אבא, האסרטיבי, הדעתן והראות, מתמצת עצמו עכשיו מאוד בקיצור. אני לא יודע, או אני לא זוכר, שאלו זוג הרפליקות שהכי שגורות בפיו כיום. גם ים מוחק שמות כתובים בחול, אבל עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. כן, עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. פתחו את החדר אוכל ב6:30, אני כבר ב6 כבר מחכה, כי למה לשבת? היינו שעתיים אחר כך יושבים ומדברים וצוחקים עד 8:30. העניין של כל היום,
כל היום היה מסתובב, שהיה מגיע ארוחת ערב, זה היה כינוס של כל הקיבוץ. סידור עבודה. והכל רועש וגועש ותינוקות, והיה חיים. הוא האוכל של אשכנזים, לא סתם. לא, לא, אבל אחלה אוכל. ארוחת ערב זה לא ללכת לאכול וזהו. היה מפגש חברתי. רגע, בוא באמת נשמע מה... בני המשקים חשבו מעליהם. כמו שאת אמרת לי בחדר אוכל, שלהתחבר עם בני הקיבוץ עם החברת נוער, זה היה כאילו ממש מוקצה, זה היה... לא, זה באמת היה מוקצה, אני... אז כל מה שנאמר לי פה זה על אבא שלי שכאילו הם פחדו ממנו. עכשיו, אני לא זוכרת את זה, באמת אני לא זוכרת. כמו שלך יש גדול, ועוד המסעי. שומעים. אני לא זוכרת את זה, אני לא זוכרת את זה, מבחינתי ההתחברות הזאת הייתה... את אמרת שאבא שלך זה רק לך משהו. כמה זמן הייתם ביחד? את הפרידו אותנו. רגע, זה היה... זה היה יכול לשאול אתכם שאלה פרובוקטיבית? חוץ מיוחי, מישהו היה חוזר לגור בקיבוץ? כן. הקיבוץ של היום, כן. קיבוץ כאילו הלא שיתופי, הלא שיתופי. הלא שיתופי, כן. גם בשיתופי, גם בלא שיתופי. לא, קיבוץ של היום כן הייתי חוזרת, כי יש את הדברים הטובים, ביחד עם זה את העצמאות והפרטיות. שהיא מאוד חשובה. אז גם אני מנסה לבדוק עם עצמי אם יש בי געגוע לקיבוץ של פעם. ולהפתעתי, אני מוצא שלא. ויתרתי בקלות על שחיות חמדה כמו ארוחות הבוקר והערב, הבריכה, הגיוסים, התורנויות, החיטוט בענייניו של הפרט, הצורך להצטדק או להעמיד פנים, אפילו על עבודות החקלאות שעשו אותנו למותג שנהיינו, גם אליהן אני לא באמת מתגעגע. אולי זה לתשאל להם החברים, אבל לא יהיה, כולם בוקר. העניין שלי זז לתחומים אחרים שלא שיערתי כמה סיפוק הם הכניסו לחיי. תן לי פעם מצלמה קצת, תן לי נו. אני מצלם את הקהילה שלנו כבר מעל ל-30 שנה. בשנת 2005 התחלתי גם להשתעשע בעריכתם של חומרי הוידאו. חיברתי בין שלוש האבותיי, צילום, כתיבה וסיפורים. כששלושת האבות האלו מתחברות, הן מולידות סרטים. מדוד פרלוב ומוטי קירשנבוים לקחתי הרבה טיפים. מבחינתי הם הסטורי טיילרס האולטימטיביים. סובי סובי ממטרה, ים השיבולים ושירי הרועים העניקו לעבודת האדמה דימוי מחמי ומושך. יעל ונעמי. יעל. לנעמי לא מפריע כשאני מתבונן בה. יעל. נעמי. למה לא הייתם באים? זוריק, הייתם באים או לא הייתם באים? רוב האנשים דווקא כן אוהבים להצטלם, ואותי זה שירת מצוין. מנעד שסיפורים סופרו למצלמה שלי. את חלקם בחרתי לחשוף בסרט הזה. מה? יש לי עליו סיפור פה. כן. נו? ספר. בשנות ה-40 שילדי טהרן הגיעו. כן. שיקנו אותנו בשני הצדדים פה, היו רק שני חדרים. כן, אני זוכר שגרתי. ומנחם לימד אותנו, חמדה ומנחם. כן. הגיע אחד במאי. אחד במאי, אנחנו קמים בבוקר, מסתכלים למעלה, יש דגל אדום. אוי, אסון. אנחנו אומרים לשיע, ישוע. כן, ישוע, טווירל. תלה למעלה, תוריד. הוא טיפס למעלה, לקח את הדגל, זה רק זה, הסתרנו את זה, כבר. בא לב בן אמיתי, הוא היה פה מנהל ה... כן, כן. מסתכל למעלה, איפה דגל אדום? מה, היה דגל אדום? לא ראינו. איפה דגל האדום? הוא הביא אותנו בשורה. תגידו לי עכשיו איפה דגל אדום. אנחנו לא יודעים. נתן פיש לכולם ככה. בשורה. לב בן אמיתי הוא נתן סטירה לכולנו. הוא אומר, אם אתם לא נותנים את הדגל אדום, אני קורא לבן ארצי. שמענו בן ארצי. נבהלנו. בן ארצי זה היה... בן, הוא היה מאז. אלוהים ובן ארצי זה היה... כן. בסוף אנחנו החזרנו את הדגל אדום. באותו יום היה מצעד
בשדה של יד השדות יעקב. כן. היה זה, ואנחנו הלכנו בדגל האדום. אני הלכתי עם טוב הירים. וככה זה נגמר. זה סיפור מאלף, ותודה. סרטי הוידאו שהחליפו את הצלולויד היקר עשו מהפכה. כבר לא היה צורך לצלם בסיקוונסים קצרים ומאוד מתקמצנים. שמרתי גם את כל הקלטות המצולמות, ועד היום כל חומרי הגלם המקוריים מאוחסנים אצלי. בנוסף, אני גם אוסף נלהב של חומרים שצילמו אחרים, שהם מתנה גדולה לכל אורך. אני מתעד חיים של כפר קטן שההתרחשויות שבו אינן מסעירות. את עוד חיה על אקסודוס, על הרגעים ההם? זה חוויה ש... גבוע כזה, זה... תודה לאל שרק פעם אחת הייתי. ובכל זאת, דווקא סיפוריהם של האנשים הפשוטים והמקומות הקטנים הם אלו שמצליחים לצפות את הלב. תעזוב את זה כבר, אז עם המצלמה. מה זה מפריע לך? תצלם אותי. בואי רגע. מה זה? בוא תצלם אותי. הוא תופס כל אחד שעובר, אגנס. כל אחד שעובר. לצערי, זה מתחיל מממשלה. זה הכל הפקר, הכל גניבות, בתוך הממשלה. וזה יורד לכל האוכלוסייה, לאט לאט, כן? זה יורד לכל האוכלוסייה, גם לקיבוצים. זה יורד אותו דבר. וזה כואב הלב. אני מודה שגם בי, בקיץ הזה, מתקיימת תחושת מיוס. מיוס ממנהיגות מושחתת, מאלימות משתקת, מתקשורת מלהגת ומתוכניות ריאליטי גסות. מפוליטיקה רעה, ממזג האוויר ומהטינופת שמאיימת להדביינו. ודווקא בקיבוץ לא מאסתי. הקיבוץ הוא עוגן של שפיות. זה המקום היחיד שאני עוד מרגיש בו באמת כבן בית, ולכן אני כולי מושקע בו ורק בו. ויעיר ארדן. אלוף, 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 אתה... עשיתי לי מנהג לסכם פה את מעשינו. כל רבעון אני מוציא סרטון סיכום ממה שקרה פה בעונה שחלפה. בסתיו, בחורף,
באביב ובקיץ, וככה חוזר חלילה. על פניו זה נראה כמו איזו התבשמות עצמית, אבל למה לא בעצם? דגניה בטי, הקיבוץ הכי טוב בעולם. אם אתם לא מאמינים, תיכנסו לגוגל ותבדקו אותי. אז נכון שפה ושם יש הרגשה של יותר מדי אינטימיות, או תחושה אובייקטיבית שכל הזמן רואים את אותם האנשים. אבל לדעתי הסובייקטיבית, היום, יותר נעים פה. מאות העיניים שבחנו פעם על כל צעד ושעל, שהאירו, שנזפו, ולעיתים גם מקצו והכאיבו, עיניים אלו קהו עם השינויים, ולכן אני גם מרגיש כיום יותר חופש אישי. אתם לא מצלמים אותם? הכל מצולם, בטח. הצטלמתם. אתם יכולים עוד פעם. משלמים פר סיבוב? אתם, כן, לא, אנחנו משלמים לכם פר סיבוב. יג'ק, אלוף עולם אתה, תאמין לי. תוריד את המשקפיים, שנראה את העיניים מהפות שלך. איפה היית מאמין בוורשה, אה? אלוהים אדירים, שקר. החירות הקפיטליסטית לצד החירות של הגשמה עצמית, ועדיין, עם ה-DNA הסוציאליסטי, כל אלו מתיישבים עליי טוב. מי היה מאמין בעבר שאני הוא שאגיד את הדברים האלו? וזאת גם החירות שלי כצלם הכפר, וגם הפריבילגיה, לספר את הסיפורים ולהראותם, כפי שאני מוצא לנכון. ככה מצאתי לנכון להראות ולהשמיע את גניה בית בשלהי הקיץ של שנת 2022. מי, השוורדית? השוורדית? לא, תן לי, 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 תן הרים, כמו שיר בלי מנגינה, כמו רחש בברושים, כמו אש שלא כבתה, כמו הלך שחלף מבלי לומר מילה. אני ממשיך לשיר, אני ממשיך לראות, אני ממשיך לחלום כל מה שהיה. אני ממשיך לשיר, אני ממשיך לראות, אני ממשיך לחלום את כל מה שהיה.